לפני שאני מתחיל, ההרצאה הזאת הולכת לדבר על שתי סדרות, סורד ארט אונליין, לא הורייזן. בואו תראו לי בהצבעה, מי ראה סורד ארט אונליין, רק שנבין? יש פה מישהו שלא ראה לו סורד ארט אונליין, רק שאני... מה המצב עם לוגו אייזן, מירה? בן החצי, כן, ראו לוגו אייזן, כולם ראו סורד ארט אונליין. רק כשישבו את זה בתוכניה, הספוילרים יהיו רק לפרקים הראשונים. ובכן זה לא משנה לגבי סורד ארט אונליין ראיתי. לוגו רייזן, אני לא הולך לספיילר את כל הסדרה, רק משהו חמישה פרקים ראשונים, משהו כזה היום, שמונה פרקים ראשונים. חוץ מזה, אני בדרך כלל מאוד אוהב שתהיה השתתפות קהל בהרצאות, אני אשאל אתכם שאלות, אבל בגלל שאני לא רוצה שיהיו ספוילרים יותר מדי לסדרה, אז אתם אל תספיילרו, לי מותר לספיילר, אוקיי? אז בואו נתחיל עם סורד ארט אונליין. אני תכננתי לעשות איזושהי הקדמה לסדרה, אבל רובכם כבר ראיתם אותה, אז אני לא אעשה הרבה הקדמה. רק נדבר ככה בגדול על סצנה מסוימת שמעניינת אותי. אני הולך לדבר על העונה הראשונה של סורד ארט אונליין. כולנו יודעים מי זה קיריטו, נכון? יש לי שאלה אליכם. קיריטו במהלך הסדרה, והוצג באור די חיובי, נכון? לא רואים הרבה צדדים שליליים שלו. מה לדעתכם צדדים שליליים של קיריטו? סוציומט? הוא היה במשחק, הוא מתמודד כל הזמן, וזה היה... בדיוק. זה היה במשחק, הוא מתמודד. הוא מאלה שעושים ריחים שאתה מתמודד. תעצור, תעצור, אני נותן משתתפות קהל, אבל אחד אחד. קיריטו, כן? מנצ'ה. הוא גיימר, זה נראה לי הגדרה יותר יפה, הוא גיימר. נגיד, תסתכלו על התמונה הזאת, זה החדר של קיריטו מהפרק הראשון. איזה סממנים אתם רואים פה שמעידים פחות או יותר על זה שהוא גיימר רציני כזה? זה ברור, לא לי משהו יותר רציני. מה? מטעם מחשב, אוקיי. מה אתה שיותר... שימו לב למה שדברים ככה קצת פחות בולטים. שימו לב על הזווית בין החלון לבין המסך. זה חשוב אם מישהו שהוא לא רציני ישים את המחשב במסך בצד השני ואז יש השתקפות של אור, אף אחד לא רוצה את זה. אוקיי, אז קיריטו, אנחנו יודעים הוא גיימר רציני, הוא השתתף בבטא של סורד ארט אונליין, כן? וסורד ארט אונליין, נדלג על ההגדרה, בואו למען אנשים נגיד שראו את זה לפני כמה זמן, בואו נזכר מה החוקים של סורד ארט אונליין. לא למות, למה? מה קורה למי שמת? נכון. ממש בפרק הראשון של סורד ארט אונליין, כל השחקנים פתאום מביאים אותם לאיזשהו אולם ראשי, ושם הם רואים איזה דמות שאומרת להם, אני עצרתי את המשחק, ותדעו שאם אתם מתים במשחק הזה, אתם מתים בחיים האמיתיים. איך אתם מתים? הקסדה שחיברה אתכם למשחק היא לא רק וירטואל ריאליטי, זה גם משהו שיכול לתגן לכם את המוח אם אני רוצה. ומפה והלאה הוא אומר להם עוד חוקים. אז החוק הראשון אמרנו, אי אפשר למות. איזה עוד חוקים יש? תגידו לי בהצבעה, כן? נכון, הוא רק שינה את המראה שלהם, הם נראו כמו מראים במציאות מאוד. אוקיי, החוקים שהיו לפני זה במשחק נשארו, נכון, אבל יש עוד חוקים חדשים, מה נגיד הם צריכים? אי אפשר להחיות אף אחד. אי אפשר להחיות, אוקיי, זה פעם בזה וזה שמוות הוא אמיתי, אבל נגיד, מה הם צריכים לעשות כדי... מה צריך? נכון, בוסים.
המשחק עצמו, סולד אאוט אונליין, גם לפני שהוכח לאמיתי, היה משחק מגדל כזה, שכל קומה יש בוס של קומה, והמטרה זה לנצח את הבוסים. בתחילת הסדרה, אז היוצר של המשחק פה בא ואומר להם, אוקיי, אתם עכשיו לא יכולים לעשות לו גוף, מוות הוא אמיתי, אבל אם אתם מסיימים את המשחק, כן, שזה אומר לסיים פשוט את 100 הקומות, להרוג את הבוס בקומה ה-100, אתם יוצאים לחופשי. עכשיו, השחקנים יודעים בדיוק מה הם צריכים לעשות, כן, והם בעמדה הזאת שכל דבר יהרוג אותם. עכשיו, כל שחקן פחות או יותר לקח את זה אחרת. דיברנו קצת על צדדים רעים של קיריטו. למה זה מעניין אותי? כי יש סצנה בתחילת הסדרה, שכשאני ראיתי את הסדרה, ראיתי את הפרק הראשון, זה מאוד מאוד הציק לי מה שקורה שם. סצנה שאנחנו הולכים לדבר עליה, קוראת, זה קרב הבוס הראשון, כן? שבעצם מה קורה? קיריטו, יחד עם עוד חבורה של שחקנים, הם מתאגדים בקבוצה, כי בוסים של קומה זה משהו שאי אפשר לנצח בלי קבוצה יחסית גדולה של אנשים. שנייה, בואו נדבר על זה, מה קורה שם. קודם כל, מגיעים לבוס של הקומה, קיריטו הצטרף. קיריטו הצטרף לשורה של שחקנים אחרים, והמטרה שלהם זה ביחד לנצח את הבוס. עכשיו בואו, אני רוצה שנראה רגע קטע מקרב הבוס הזה, ונדבר עליו. הבחור הזה שאתם רואים שם, יאבל. יאבל רץ והתאבד למעשה. כן, הוא היה בנקודה שבה קיריטו הציע לו שיקוי חיים, הוא לא הסכים לקבל את זה והוא התאבד. וזה מאוד הציק לי הסצנה הזאת. למה יאבל התאבד? בואו תתחילו ככה בתור... למה לדעתכם יאבל רץ והתאבד פה? כן? אוקיי, זה רע לנו אם אני אין דיכאון, אבל מישהו יש כאילו מחשבה אחרת, מה יכל לגרום לו להתאבד? בעצם אנחנו רואים אחר כך, ברגע שקיריטו מנצח את הקרב הזה, שמתחיל להיות מופץ בקהילה שם, כאילו היא
Peter. אוקיי, ו... יכול להיות שבגלל שהוא ינהג בצורה כזאת, בגלל שהוא היה עובד, הוא הרגיש איזשהו סוג של מוצא לשמן, ולכן הוא לא רצה שמישהו אחר ינסה להציל אותו למרות שהוא רימה את כל האנשים. אוקיי, רגשות אשמה על זה שהוא היה בבטא. עכשיו תשימו לב, גם יש בסצנה, רואים בבירור, למה הוא מת הרי? מה גרם לבוס להרוג אותו? הוא רץ והוא ניסה, בזמן שכולם מתקיפים, הוא ניסה לקבל את הלסטטק בונוס, נכון? הוא ידע שהבחור האחרון שפוגע בבוס מקבל איזשהו רר אייטם, והוא רצה את זה לעצמו, ובסוף הוא אומר לקיריטו, אתה גם היית בבטא, נכון? תביא את הבוס בשבילי? אז תשימו לב משהו מעניין פה. קודם כל, מה הקטע של הרייל אייטם? למה הוא כל כך רצה אותו? יש פה איזה משהו שמאוד יוצא דופן במשחק של סורד ארט אונליין יחסית למשחקים אחרים. כן, אחורה? אתה, כן. מעלה את הסטאצ, אוקיי, אבל... מי גדיל? אז הוא יכול להשיג עוד אחד גדול. מה העניין החשוב פה? כן. נניח עכשיו שאתה מסייג במשחק, ובוס מפיל פגיש בלך. זה לא רק שהוא לחזק אותך, אבל הוא יתן לך יותר סיכוי לשרוד. סיכוי לשרוד, נכון. אבל תשימו לב, גם בסורד ארט אונליין, אפילו אם אתם לוקחים אותו כמשחק, תשבו אותו, מישהו פה שיחק MMORPGs? אז קחו MMORPGs ששיחקתם, ובואו נשווה רגע את סורד ארט אונליין להם. אני טוען שיש משהו מאוד מאוד מוזר בסורד ארט אונליין. כן? יש לך כמה בוסים. חוזרים. שימו לב לעניין הזה, בוסים לא חוזרים. מה זה אומר בוס לא חוזר? תחשבו רגע... אין ריספון. וזה... עכשיו, אני לא יודע אם שמתם לב, אומרים את זה ככה יותר במובלע במהלך הסדרה, זה לא רק שהבוסים לא עושים ריספון. באופן כללי המשחק נעשה בצורה לא הוגנת. מה זה אומר לא הוגנת? מי שמגיע. יש להם, מגיע, כן. מי שמגיע הראשון, שלא. עכשיו הם צריכים להישאר מהשאריות. זה לא כזה קיצוני, בוא נגיד, בן אדם שהשלים קווסט, הרג מפלצת, המפלצת מתה, הוא מקבל רעב, או הקווסט נגמר, הוא מקבל אקספיריאנס ואולי אייטמים. והקווסט נעלם. עכשיו, זה לא שאף אחד אחר לא יכול לעשות את הקווסט אחר כך, אבל לוקח זמן עד שהקווסטים חוזרים. עכשיו, יש פה איזושהי סצנה שככה חלפנו עליה מהר במהלך הסרטון, אני אחזור רגע אליה. אתם זוכרים את הסצנה עם קליין בהתחלה? כן. מה הקטע פה? קיריטו, מיד אחרי שהוא שמע את החוקים של המשחק, תופס את קליין לצד, שקליין זה בחור שלא היה בבטא, שחקן חדש, לא מכיר את החוקים, ואומר לו, אוקיי, בוא, אני... הוא לא אומר אני אלמד אותך, היה סצנה שהוא לימד אותו לפני שהם ידעו מה החוקים האמיתיים של המשחק, מהרגע שהוא הבין מה החוקים של המשחק, הוא תופס את קליין והוא אומר לו, תקשיב, אני הייתי בבטא, אני יודע מה הולך לקרות עכשיו. הדבר הבא שהולך לקרות, כל השחקנים הולכים לגמור מהר מאוד את כל הקווסטים שיש מסביב לעיר הראשונה, ולא יישאר. והוא אומר לקליין, בוא איתי, אני יודע איך מגיעים לעיר השנייה, אני יודע איך עוקפים את כל המפלצות המסוכנות, אני יודע איך אני יכול להביא אותנו לשם בלי שיפגעו בנו, ואז אנחנו נהיה הראשונים, נוכל לעשות את כל הקווסטים הקלים, נוכל, בעצם מה שהוא אומר, נוכל להרוויח על חשבון האחרים. תחשבו על זה, זה משחק שבעצם מאפשר לשחקנים להתחרות על משאב מוגבל, שזה האייטמים, הניסיון והזהב שיש במשחק. כן. אז בואו נדבר באמת על מה שקיריטו הבין בסצנה ההיא. אז קודם כל אנחנו יודעים שקיריטו החל, וזה אגב משהו שהוא מסתכל, תשימו לב, הוא מסתכל בחרטה על מה שהוא עשה פה, כן? ברגע שדיאבל מת לו מול הידיים, קיריטו משווה את עצמו לדיאבל ואומר, בונה, דיאבל היה בן אדם שאסף את השחקנים החדשים, למרות שהוא היה בית הטסטר, הוא עזר להם, הוא ניסה זה, בעוד שאני ככה רצתי לצד, ניסיתי רק לחשוב על עצמי. אגב, הסצנה הזאת שהוא בא וביקש מקליין ללכת איתו, אתם זוכרים איך זה נגמר? מה קליין עונה לו פה?
עכשיו תשימו לב, הוא אומר לו, הוא אומר לגילטו, יש לי שני חברים שאני באתי איתם לזה, אני רוצה לקחת אותם, ובנקודה הזאת זה נראה כאילו הוא מציע בצורה לא מפורשת לגילטו, בוא תיקח גם את החברים שלי איתך. וקיריטו ככה מהסס, הוא מהסס, הוא לא מתלהב מההצעה הזאת של... הוא לא מתלהב מההצעה בכלל, והוא להפך, הוא לא רוצה לקחת אותם. למה הוא לא רוצה לקחת אותם לדעתכם? נכון, שזה לדעתי הסיבה המרכזית, אגב הם קוראים כאילו, יש עוד סיבה שזה לדעתי... נכון, מה הסיבה מלייקו באמת? נכון, תשימו לב, קיריטו יודע שאם הוא ייקח את החברים של קליין ואחד מהם הולך למות עכשיו, זה בעצם על הראש שלו, למה? הוא הציע להם בואו לרוץ לעיר השנייה, הוא אמר להם אני בבטא, אני מכיר את הדברים, אני... איך הוא באמת יכול להגן על עוד שלושה אנשים? אז זו הסיבה באמת שהוא אומר לעצמו, אבל... לדעתי גם הסיבה של לחלוק את ה-XP, יש פה איזשהו משהו. עכשיו, בואו נחזור רגע לסצנת הקרב שדיאבל מת. אמרנו, דיאבל היה שחקן בטא. דיאבל רצה לנצל לרעה את המעמד שלו כשחקן בטא בשביל להשיג יתרון על השחקנים האחרים, להשיג את הרייר אייטם. ובנקודה אחרי שהבוס שם העיף אותו, הוא מחליט להתאבד. עכשיו... אתם זוכרים מה קיריטו עושה אחרי הסצנה הזאת? מה הדבר הבא שקורה פה? הורג את הבוס. מה אמרת? ולוקח עליו את האש, נכון. מה שקורה קיריטו הורג את הבוס, הוא נותן לו את ההתקפה האחרונה, זוכה באייטם. כולם שמחים, חוגגים, אומרים לקיריטו כל הכבוד. פתאום אחד השחקנים שם, חבר של דיאבל, מסתכל לקיריטו על הפרצוף, אומר לו, אתה רוצח. הוא אומר לו, אתה רוצח, ככה הוא עושה את זה, והוא אומר לו, אוקיי, אתה היית בבטא, אני רואה את זה בדיוק לפי איך ששיחקת, ואני יודע מזה שהיית בבטא, אתה כנראה היה לך ידע על מה הבוס הולך לעשות, אתה יכולת למנוע מדיעה ברמות ואתה לא עשית את זה. עכשיו, אחד הדברים שהכי הציקו לי בסצנה הזאת, זה באמת מה הדבר הבא שקיריטו עושה. ומה הדבר הבא באמת שקיריטו עושה אחרי הנקודה הזאת, אחרי שמאשימים אותו שהוא רוצח? הוא מוריד את כל האשמה מדיאבל ומבודד. מוריד את האשמה מדיאבל, מבודד את עצמו, כן? הוא בא לכולם, הוא אומר לי, גדול, תקשיבו. הוא עלה לרמה משהו בסגנון, תקשיבו, זה לא רק שאני בטא טסטר, אני האימא של הבטא טסטרים, אני מכיר את כל המשחק, ואני לא הולך להגיד לכם כלום. ואז הוא לוקח, מנפנף ברר אייטם שהוא קיבל מול כל השחקנים, הוא עוזב את הפארטי ומתחיל לשחק סולו. זה בגדול מה שהוא עשה בסצנה הזאת. עכשיו, הוא אומר שהוא עושה את זה כי הוא רוצה לקחת עליו את האשמה והוא לא רוצה להיות הגורם שיגרום לסכסוך בין שחקני הבטא לבין שחקנים אמיתיים. אבל לא נראה לכם שהוא הולך טיפה רחוק מדי? כאילו, מאוד הציק לי מה שהוא עשה פה, זה נראה לי פשוט אידיוטי. כן? הוא לא רוצה להגן על השם טוב של דיאבל. כן, על השם טוב של דיאבל, אולי, כאילו, כן, רואים שהוא מרגיש רגשות אשמה פה על איך שדיאבל מת, אבל הם לא היו חברים או משהו קודם, כן? אוקיי, אז כן, הוא אומר, אני לא רוצה להיות הגורם לסכסוך בין שחקני בטא לשחקנים, אמרנו את זה, וזה כנראה באמת מה שהוא מתכוון אליו, אבל תחושה שלי שיש פה עוד משהו, שיש פה עוד משהו ככה פחות זה, כן? אבל הוא עושה בדיוק הפוך, נכון? קיריטו מחליט להיות לבד. המהלך לא טוב, אוקיי, כן. יש פה עכשיו יצאו במשחק, נכון. אז זה בעצם אומר שהוא באמת הטסטר, שהוא יודע יותר על המשחק מכל אחד אחר, ואם הוא לא יהיה אנשים שינסו לצאת, הוא מתחיל להתאבד. אוקיי, זו נקודה שלא חשבתי עליה, האמת, מנסה להפחיד אותם, לא נראה לי שהוא באמת חשב בכיוון הזה, אבל רעיון מעניין, כן.
וגם יכול להיות. בזיזות ולחשוב, היה פה סצנה די קשה, ושחקן מת לו מול הפרצוף, יש מצב שזה פעם ראשונה שהוא ראה כזה דבר. יש עוד רעיון למישהו? כן? שמעתם מה? יש פה נקודה מאוד חשובה, הוא ראה בן אדם בפארטי שלו מת, כן? ולא רק שהוא ראה בן אדם בפארטי שלו מת, מישהו אחר הסתכל עליו ואמר לו אתה רוצח. עכשיו, בגדול אמרו לו אתה רוצח בגלל ש... חשבו שהוא בטה טסטר וחשבו שדיאבל לא היה בטה טסטר ולא ידעו שדיאבל בעצם יש לו את אותו ידע שיש לקיריטו בגדול, אבל עדיין האשימו אותו בכך שהוא יכל להציל שחקן אחר ושחקן אחר מת בגללו. זה לא נאמר במפורש, לא בסדרה, לא בלייט מובנס, אבל כן יש לי ככה תחושה מאוד גדולה שפשוט קיריטו פחד. קיריטו פחד, ממה יקרה? מעכשיו הלאה, הוא לא רצה להיות בפארטי, כי בין היתר הוא מפחד מזה שימותו עוד שחקנים וזה יהיה לו על המצפון. ואגב, אם אתם מסתכלים כאילו יותר קדימה על הסדרה, שאני לא אספיילר, רק נגיד בנושאים, הסדרה מתמודדת הרבה מאוד עם נושאים של אשמת שורדים, ונושאים של באמת ההתמודדות של כל מיני שחקנים, כולל קיריטו עם מוות. כן, אתה מצביע כבר הרבה זמן? אני חושב שמשהו שחשוב לזכור, ואני יודע שגם יש חרצה, שאם אני זוכר נכון, שקיריטו משחק קיריטו בן 14, משהו כזה, נכון. אני יודע שבסוף סדנה הוא משהו בן 16, 16 ו-17. וכשמחיר משחק קיריטו בן 14, מה שאומר שכל הדיבור על מוסריות, ומחשבה נכון מעשים, וכל דבר כזה, אפשר לקחת אותו בערבון מובל ולהגיד שזה באמת אולי היה חוץ של תגובה רגשית קצת ילדותית שאתם רוצים להיות נגדי, אני אראה לכם מה זה ילדים. אוקיי, כן, נכון. זכרו רק ילד ובאמת, אילו יש פה הצטברות של נושאים, ילד שמתמודד עם נושאים של מוות, ילד שמתמודד באמת עם המצב הזה שהמוות הוא אמיתי ו... וזה מלחמה של לשרוד, כן? השחקנים בתוך שורד אאוט אונליין אמרנו, הם מתחרים על משאב מוגבל, שהוא הניסיון והקווסטים הקלים והזהב. בין היתר, זה הדברים שגרמו לשחקנים לשרוד. איך אנחנו בזמן? כמה זמן נשאר? אוקיי, אז אנחנו בערך בחצי הרצאה. אני פה עוצר מלדבר על סורד ארט אונליין, ואנחנו עוברים לאנימה הבאה, לוגו רייזן. רובכם לא ראיתם את זה, אז לוגו רייזן, בואו נתאר קצת הסדרה. בגדול הסדרה, אם תיקחו ותשבו אותה לפחות לפי התקציר לסורד ארט אונליין, אותו פואנטה, קבוצה של שחקנים משחקים, בוקר אחד פתאום הם מגלים שהם נתקעו בעולם המשחק. פה בערך הדמיון עם סורד ארט אונליין נוצר. אז בואו נעשה כזה השוואה מהירה בין הסדרות, כן? נדבר על החוקים נגיד של העולם של לוגו רייזן מול סורד ארט אונליין ומה ההבדלים המהותיים בין הסדרות. אז... כן? אפשר לעשות ספוילר על לוגו רייזן? לא, אני עושה ספוילרים, בואו נעשה... אז... בלי ספוילרים. שם אנשים... בסורד ארט אונליין אנשים מתייגים מתי שהם... כן. אז אם חושבים על הבדל בין הסדרות, הבדל מספר אחת, הבדל מאוד מהותי. סורד ארט אונליין, המוות הוא אמיתי, לוגו רייזן, מהר מאוד השחקנים מגלים שמי שמת קם לתחייה בכנסייה, ולכאורה גם נראה שאין שום השלכות למוות. עכשיו, עוד הבדל מהותי מאוד בין הסדרות. קבוצה נגד יחיד. קבוצה נגד יחיד? כן, הוא מסתכל לבד, ומסתכל לקבוצה. אוקיי, כן, זה, אם אנחנו מדברים על הבדלים, אז העליתם את זה, יש הבדלים מאוד מהותיים בין השחקן הראשי, בין הגיבור של הסדרה, כן? בואו תסתכלו רק על המראה של קיריטו מול המראה של הגיבור של לוגו רייזן, שירו הם. קודם כל, מה ברור פה? הם לא אותו קלאס. קוסם מול לוחם. קיריטו הוא הטיפוס של הדמות, גם שמשחק סולו, רץ קדימה, הוא הזה שהורג את כל היריבים ויש לו מלא HP. שירו אל עומת זאת, לא רק שהוא, לא רק שהוא קוסם, הוא קוסם מהטיפוס שאין לו בכלל קסמים התקפיים, כן? קרפד.
סופורט. הוא דמות כזאת של סופורט, כן. יש לו קסמים שמאפשרים לתת לדמות שלו יותר יתרונות לשחקנים אלייז, ולהחליש את הסטטוסים של אויבים. בדיוק ההפך מכיר איתו, כן? שימו לב, הוא לא יכול להיות לבד, הוא חייב להיות בפארטי כדי שיהיה איזשהו ערך לקלאס שלו. כל פארטי ירצה אותו. לא, לא. כל פארטי ירצה אותו, אולי, נכון, אבל... אבל זה, בואו נדבר על הבדלים מן הסדרות, אז זה אחד מההבדלים הגדולים באמת בגישה של הדמות הראשית למשחק. עכשיו, עוד כמה הבדלים מאוד מהותיים בין החוקים של העולמות האלה. Sword Art Online, כן, אמרנו איך זה מתחיל, מגיע היוצר של המשחק, אומר להם בדיוק מה החוקים, תקשיבו, 100 בוסים, אתם מנצחים את הבוס ה-100, אתם חוזרים לעולם האמיתי. לוגו רייזן. השחקנים מגלים שהם בעולם המשחק יום בהיר אחד, וכלום. אין אף אחד שאומר להם את החוקים, אין אף אחד שאומר להם איך חוזרים לעולם האמיתי, למה הם הגיעו לעולם הזה, מה קורה פה. ויש הבדלים בחוקים, אבל הם צריכים לגלות את זה לבד. כן? עכשיו, עוד הבדל מאוד מהותי, Sword Art Online, דיברנו על זה, הנקודה שבה המשחק הפך לאמיתי, זה היה יום ההשקה של המשחק. כלומר, חוץ מ-1,000 שחקני בטא ששיחקו במשחק הזה ככה קצת קודם, כל השחקנים חדשים. לוגו רייזן לעומת זאת, משחק שקיים כבר המון שנים, יצאו לו מלא הרחבות. למעשה, הדמויות הראשיות שם שאנחנו רואים, שירו והקצקה, מתחילים את המשחק ברגע שהוא עובר לאמיתי כבר בדרגה 90, שזו הדרגה הכי גבוהה שאפשר היה להגיע אליה בנקודה שבה המשחק הפך לאמיתי. בדיוק באותו יום התקינו הרחבה והלבל קפלה, אבל זה פחות או יותר נקודת פתיחה. עכשיו, מה זה אומר? ששירו הוא לא רק דרגה מאוד גבוהה, הוא גם דמות שמכירים, כן? יש לו מוניטין. הרבה שחקנים אחרים כבר יודעים על המעשים שלו במשחק. עכשיו, דיברנו על זה שהוא מאוד מאוד שונה, מכיר איתו מבחינה שהוא לא הדמות שמסתער קדימה ומתקיף, הוא לא הלוחם. במקום זה הוא קיבל מוניטין ככה טיפה אחר. הוא אוהב... הוא אוהב לזמון מזימות, כן? הוא אוהב להיות מאחורי הקלעים. אסטרטג. בין היתר, חלק מהמוניטין שיש לו בתחילת המשחק היה נקודה במשחק, בנקודה שזה עדיין היה משחק, קבוצה של שחקנים שהתפרסמה מאוד בזה שהם הצליחו לנצח את הריידים הכי קשים, את הבוסים הכי מסובכים שהיה למשחק להציע בקבוצה יחסית קטנה, כן, הם היו קבוצה של סדר גודל 25 איש והשלימו ריידים שצריך בשבילם משהו כמו 60 איש. ושירו היה האסטרטג של אותה הקבוצה, אז יש לו הרבה מוניטין, השחקנים מאוד מכירים אותו, מכבדים אותו. הרבה הציעו לו להצטרף לגילדות, הוא לא הסכים כי הוא לא רוצה שינצלו אותו. עכשיו, בניגוד לסורד ארט אונליין, שבתחילת הסדרה אנחנו נחשפים לכל מיני בעיות בעולם ההוא, כן, בואו נזרוק כמה בעיות שיש בסורד ארט אונליין, חוץ מזה שהמוות הוא אמיתי, אז אמרנו קודם, שחקנים מלחמים על משאב מוגבל, שזה הקווסטים והבוסים. יש שם עוד בעיות יחסית גדולות, אבל בסורד ארט אונליין יש בעיות אחרות לגמרי. אז איזה בעיות יש בלוגו רייזן? בואו תחשבו רגע, אני רוצה לשאול שחקנים שלא ראו את הסדרה. אני רוצה לשאול את מי שלא ראו את הסדרה לוגו רייזן. מי שראו, אל תצביעו עכשיו. תחשבו שאתם שיחקתם במשחק, אתם מתעוררים בוקר אחד, אתם בעולם המשחק תקועים, ואף אחד לא אומר לכם מה צריך לעשות, איך יוצאים, מה ממו. מה אתם עושים? חרפנים? אוקיי, פרקטית יותר. מה אתם עושים? מה אתם הולכים ועושים? אוקיי, אז אפשר להתחיל לחפש קווסטים, למרות שכל החשבון זה לא עולם חדש, אז הם... בגדול מכירים את הקווסטים, אין קווסטים. אוקיי, אפשר להתחיל לחפש משהו שלא עשית, כן, עוד מישהו? כן, בסוף. אני אישית הייתי הולך לכלל, אני אתם מנוסים שיש להם יותר עמוד יותר גדולה, ונעשה איתך בריתה. איזה הוא ש... מה אם אתה איך? הוא עשה כאן המנוסים היותר שער, יותר מסיים. או, בסדר, תמשיך. נניג איך אין לך ניסיון, אתה מתחבר לשחקנים מנוסים ומה? ובעצם נעשה לחלוף מהם לרעב. אוקיי,
כן, אפשר לחלוב זהב, כן, ולנסות לי את השאלה. לחלוב זהב, כן. אולי, נערה עם שלך? בואו נתקדם. אז יש בעולם הזה בעיות קשות, והבעיה הראשונה, כן, מישהו אמר מתחרפן? אנשים מתחרפנים. מה זה אומר מתחרפנים? אין להם יעד, הם לא יודעים מה צריך לעשות, אז הם פשוט יושבים ולא עושים כלום. עכשיו, למה זה בעיה שיש שחקנים שיושבים ולא עושים כלום? כן, אתם רואים למה לא אפשר, הוא מסתכל, רואה אנשים יושבים וזה... למה זה רע? הם מתקדמים, הם לא מתקדמים, אוקיי, מה זה יותר פרקטי, מה רע פה, כן? לא מנסים לצאת, אוקיי. נכון, מה עוד, כן? אוקיי, כן, נכון, לא מנסים לצאת, אבל יש פה משהו פשוט יותר. כן, תחשבו שאתם שירה, אתם עומדים, מסתכלים, אתם בעיר שבה המשחק מתחיל ואתם רואים מלא אנשים יושבים עצובים. זה מבאס, זה לא כיף, כן, אתם באתם למשחק, אתם כאילו עכשיו המשחק הפך להיות העולם שלכם. זה לא כיף שבעולם שלכם כל האנשים כל הזמן מבואסים ולא עושים כלום. בעיה אחת, עכשיו... יש עוד בעיה, כן? מישהו אמר קודם מה הייתי עושה, הייתי מנסה להשיג זהב. וכן, זה הגיוני, אתם במצב הזה, אתם רוצים... גם אם לא להמשיך לשחק, אתם רוצים איכשהו להתקדם במשחק, אתם רוצים להשיג איזשהו יתרון, או לא יודע, ליהנות. עכשיו, אמרנו שיש חוקים במשחק הזה שנשמרו מהתקופה שהוא היה משחק, יש חוקים שהשתנו. והשחקנים מגלים את זה לאט לאט. אז בין היתר, אחד מהחוקים שהם מגלים, נגיד, זה שאם אתה מתקיף שחקן אחר בתוך העיר, זה חוק שהיה קיים עוד כשהמשחק היה רק משחק, מופיעים כאלה שומרים, חזקים, שפשוט הורגים את מי שהתקיף. משמעות, אי אפשר, שחקנים לא יכולים להתקיף שחקנים אחרים בתוך העיר. עכשיו, שחקנים גם אמרנו לא יכולים למות, נכון? חוזרים לחיים, נכון. אז יש אופציה לנצל את החוקים האלה לרעה. איך אפשר לנצל את החוקים האלה לרעה? לנסות לגנוב. זה גם אופציה, אבל יש קבוצות שאפילו לוקחות את זה רחוק יותר. אין בעיה לשדוד אנשים, אולי אם הצלחת, אבל יש משהו שאפילו נורא יותר מלשדוד אנשים. סוואטשופ, כן, זה בדיוק מה שאנחנו רואים פה. מה זה סוואטשופ? בגדול, לוקחים קבוצה, יש גילדות, כן, המשחק מחולק לגילדות, וגילדה מסוימת באה, אומרת, אוקיי, אנחנו גילדה שהמטרה שלנו זה לעזור לשחקנים מתחילים. שחקנים מתחילים מצטרפים, הם לוקחים את אותם שחקנים מתחילים. עכשיו, יש איזה משהו במשחק הזה, עוד אחד מהחוקים. שחקנים מתחילים, יש להם בעיה במשחקים כאלה, כן? אמרתם, הרבה הצבעתם ששיחקתם ב-MMORPGs. מה קורה במשחק RPG אחרי שיוצאים לו הרבה מאוד הרחבות? מה קורה לשחקנים מתחילים במשחק הזה? כן, בסוף? מתים כל שנייה. מתים כל שנייה. בוא נניח שהמשחק מאוזן, כן? מה הבעיה הזה? בעיקרון, יהיה להם עוד קשה להבין מה שקורה. יהיה קשה להבין מה שקורה, אוקיי, עוד רעיון, כן? אני נתתי השלמות, ויהיה את הרמה 1 והצפיל של עד לרמה 110, ואני לא יודע בשנה 110. כן, הקטע של הרמות, ה-level cap. כל הרחבה נותנת יותר ויותר level cap, כלומר, שחקנים יכולים להגיע ל-level מקסימלי גבוה יותר, ושחקנים מתחילים, ייקח להם, נגיד, כמה שנים להדביק את הפער משחקנים מנוסים, ובתקופה הזאת הם לא ייהנו מכל התכנים שיש למשחק להציע, וזה בעיה. אז בין היתר, כדי לפתור את הבעיה הזאת, מה עשו בלוגו רייזן? כל שחקן מתחת לרמה 30, פעם ביום מופיע לו באינבנטורי כזה שיקוי, השיקוי שאנחנו רואים שם, זה נקרא שיקוי XP, שמה שקורה, ברגע שמישהו שותה אותו, 5 דקות הבאות, ה-XP שלו מוכפל. כל מפלצת שהוא הורגת, נותן לו פי 2 יותר אקספיריאנס. שזה שיקוי טוב מאוד, כן? תחשבו בעולם של המשחק הזה. עכשיו, השיקוי הזה, הם מקבלים אותו בשביל שהם יוכלו להתקדם בדרגות, אבל מה, הם יכולים גם לסחור בו, הם יכולים למכור אותו, הם יכולים לתת אותו.
אז לקחה אותה גילדה של שחקנים חדשים, באו אמרו לכולם תצטרפו אלינו, ואמרנו שאי אפשר להרוג שחקנים, כן? אז זה לא דרך לשחוק, להשיג מהם דברים, אבל לא אמרנו כלום על זה שאי אפשר לענות שחקנים, אי אפשר לחטוף אותם, לכלוא אותם, להתעלם בהם, או באופן כללי, כן, להכאיב להם, להמית עליהם טרור, כל מה שתקראו לזה, וזה בדיוק מה שהגילדות האלה עושות. כן? עכשיו, נגיד, בין היתר, השחקנים האלה נמצאים בתמונה הזאת באולם הגילדה. אולם הגילדה, לפי החוקים של המשחק, יש בניין ששם יש את כל הגילדות, וכל גילדה מקבלת שם איזשהו היכל, וכל מי שהוא המנהלים של הגילדה יכולים להחליט מי נכנס ומי יוצא מאותו אולם. אז בין היתר הם יכולים פשוט לכלוא את אותם שחקנים מתחילים בתוך העולם של הגילדה שלהם ולקחת להם את השיקוי אקספי. עכשיו, זה קורה בלוג הורייזן, כן? זו תופעה שקורית בהתחלה של האנימה. ועד כמה שכאילו זה מאוד מפריע לשחקנים אחרים, מה אפשר לעשות נגד זה? הרי אמרנו, המוות הוא לא אמיתי. מה אתה יכול לעשות נגד גילדות כאלה? כן? למה את השחקנים שלהם? למה לעשות? למה את השחקנים שמעלים את השחקנים? אפשר להתחיל ללכת למלחמה של כולם וכולם, אני לא יודע אם זה רעיון, אם זה באמת ישפר את המצב בעיר או לא. כן? האם מתים מקבלים את השיקוי? לא, השיקוי זה פעם ביום. הם יכולים להרוג את אותם שחקנים, השחקנים יקורו לתחייה, מה שכן, בנקודה שהם קיים לתחייה, הם פשוט ייקחו את אותם שחקנים שוב. כן, השחקנים פה בסוג של מלכודת, הם כאילו, יכול להיות שהם יכלו לצאת מזה אם הם ירצו, אבל מדובר בשחקנים חדשים, חלקם ילדים, וגם שמים אותם בכזה לחץ פסיכולוגי שקשה להם לצאת מזה. עכשיו, אגב, שירו, כן, שאמרנו, הוא הגיבור הראשי של הסדרה, זה מאוד מפריע לו הדבר הזה, ומאוד מפריע לו עוד משהו. עוד אחד מהדברים שמשתנים במשחק שהשחקנים שמים להם, NPCs. כן, NPCs, אנחנו יודעים, MMORPGs או ממשחקים באופן כללי, זה דמויות שיתנו לך את הקווסטים, יספרו לך על זה שהם קיבלו חץ ברגל ולכן הם לא יכולים לשחק. וזהו. אבל פה זה לא ככה, פה ה-NPCs, אחרי שהמשחק הפך לאמיתי, פתאום מדברים כמו בני אדם, ומתנהגים כמו בני אדם. עכשיו, מה זה אומר? האם זה אומר שהם הפכו להיות בני אדם? אף אחד לא יודע. מצד שני, אפשר להרוג NPCs, ואפשר להכאיב ולהתעלל בהם, ויש שחקנים שעושים גם את זה. כן, הם לא, מבחינתם זה משחק, הם הולכים, מרביצים ל-NPCs, מה אכפת להם? וזה גם מפריע לשירוי. עכשיו, מה אפשר לעשות כדי לפתור את שני הבעיות שעכשיו אמרתי לכם? שני הבעיות. בעיה מספר אחת, ראינו שחקנים מבואסים. בעיה שנייה, שחקנים מנצלים לרעה את חוקי המשחק, ובגדול עושים מה שבא להם. אז מה שירוי עושה, יש לנו פה עוד נקודה אחת בחוקי המשחק. שירוי מגלה משהו. והוא מגלה את זה ראשון. הוא מגלה את הדרך להכין אוכל טעים. כן, במשחק הזה שחקנים יכולים להכין אוכל על ידי זה שהם עושים כמה פקודות בתפריט של המשחק. נוצר אוכל, הם אוכלים, אבל אין אותם. כשהשירו ממש בפרקים הראשונים מגלה שאם מכינים אוכל בצורה מסוימת, שמה זה הצורה, צריך שחקן שהוא במקצוע הטבח, ושיהיה בלבל גבוה מספיק, ושינסה להכין את האוכל איך שאתה באמת מכין אוכל, כן? לקחת, לבשל וזה, ואז האוכל נוצר ויש לו טעם של אוכל אמיתי. איך אפשר להשתמש בידע הזה בשביל לפתור את הבעיות שראינו קודם? למכור את זה, אוקיי, ו... מום, בתמורה לשחרר... בוא נגיד, אפשר להרוויח כסף, כן, הרבה כסף בעזרת הסוד הזה, ואז אפשר ללכת ולנסות אולי לשלם כסף לאותם השחקנים שעושים מה שבא להם, אבל זה לא רק ילמד אותם שהפשע ישתלם.
מה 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 לעשות את זה שוב? להרבה אחות כסף, כן? עכשיו יש כבר, עכשיו יש בולדותים, אז אפשר להשתמש בזה להרבה דברים, עכשיו. בין היתר, כן? בואו נתקדם פשוט, כמה זמן יש לנו? 10 דקות, אוקיי. קחו בחשבון שההרצאה שאחרינו בוטלה, אז אני ארשה לעצמי לחרוג טיפה. אז מה שירוי הולך לעשות לנו? דבר ראשון, בואו נראה את השלב הראשון מהזירה שלה. יש לו דרך איך לפתור את כל הבעיות בעזרת המתכון הזה. אז דבר ראשון הוא אומר, אוקיי, אני צריך המון כסף. המון כסף. ו... הוא פותח מקדונלדס. הוא הולך, מצטרף לאיזושהי גילדה קטנה כזאת של אנשים שהוא מכיר, חברים שלו, הם מוציאים לכולם פרסומות, הנה המבורגר שהוא טעים, קרסל בורגר, 15 זהב, תתאמו. ושחקנים סקפטיים, תואמים, פתאום קולטים שיש אוכל טעים, וזו מהומה גדולה, כולם רוצים, מתחילים לקנות, הוא מרוויח הרבה כסף. אבל זה אפילו לא קרוב לכמות הכסף שהוא צריך. הוא רוצה בשביל התוכנית שלו מיליוני מטבעות זהב. אוקיי? מיליוני מטבעות זהב זה משהו שאתה צריך מאות שחקנים עם את הזהב שלהם כדי להגיע אליו. כן. איך מגיעים לסכום כזה? הוא יכול להמשיך למכור, אבל... הסוד של האוכל הטעים זה משהו שהוא היחידי שמכיר בו, זה זמן מוגבל עליו ששחקנים אחרים יגלו. ואין לו הרבה זמן, כן? הוא לא רוצה שהמצב יגרר. כן, בסוף? נמכור את זה לאנשים מאוד משפיעים. נמכור לאנשים משפיעים, אוקיי. אפשר לעשות את זה, הוא עושה משהו טיפה אחר, אבל לכן אנשים משפיעים זה מה שצריך לחפש. ומי זה האנשים המשפיעים ב-RPG'ים, ב-MMORPG'ים במיוחד, כן? גילדמאסטרס. נכון, גילדמאסטרס הם השחקנים בגדול עם הכוח, יש להם את כל הגילדה שלהם מאחוריהם, אז מה שהוא עושה, הוא מארגן מסע ומתן עם ראשי הגילדות הסוחרות. מי שאנחנו רואים שלושת האנשים פה מסביב, שלושת הזכרים, הם ראשי הגילדות הסוחרות במשחק הזה. והוא דואג לעשות איתם מסע ומתן. מה המסע ומתן? הוא אומר להם, אוקיי, אני צריך 5 מיליון מטבעות זהב בשביל איזשהו משהו חדש שנפתח במשחק. הוא גורם להם לחשוב שזה איזשהו קווסט חדש שנפתח כתוצאה מהרחבה החדשה. הם כולם כאילו מתלהבים, קווסט חדש, אולי אפשר להרוויח מזה כסף. ושירוי זורק אחר לצד, כן, באמצעות המתנחות שלו, זורק, ואני אגיד לכם גם את הסוד לאוכל טעים. על הדרך ככה, תעשו את ההשקעה הזאת, תלוו לי 500 מיליון זהב, תזכו בקווסט הזה ובמתכון האוכל טעים. עכשיו, למה שירוי צריך את החמש מיליון מטבעות זהב הזה? כן? אז לא? בלי ספוילר? כן? לא, אין ספוילר. אוקיי. הוא צריך את החמש מיליון מטבעות זהב בשביל לחלק את השחקנים החלשים שיכולו להתערב בעזרת עצמם. אוקיי, זה כיוון. אפשר לחזק שחקנים חלשים, אבל יש משהו אחר שהוא עושה, כן? הוא רוצה שירוי להחזיק את השחקנים. זה רעיון טוב. אוקיי, אז שירו העסיק 5 מיליון מטבעות זהב, והוא רוצה עכשיו לנצל את זה לרעה עכשיו. בואו נראה מה הוא עושה. הוא לוקח והוא מזמן את ראשי כל הגילדות הגדולות לאולם אחד. הוא בא, מזמן אותם, מזמן גם נציגים של ראשי הגילדות הקטנות, אומר, אוקיי, כולנו בגדול אחראים על גילדות של רוב השחקנים בעיר הזאת. כולנו יודעים מה הבעיות של העיר, אמרנו יש את הבעיות של השחקנים המבואסים, אבל יש את הבעיות הגדולות יותר שהם חוקים וכל אחד עושה מה שבא לו, ובואו נחוקק חוקים. איך אתם חושבים שחקני הגילדות הגדולות מגיבות להצעה כזאת של בואו נחוקק חוקים, בואו נהפוך לממשלה? ממש לא. צוחקים. ממש לא, למה? כי אז לא יכולו לעשות מה שרוצים. הכוח אצלם. הקטע של לעשות מה שהם רוצים, כן, תקחו בחשבון הגילדות הלוחמות, אמרנו יש את השיקויי אקספי האלה שהגילדות מסוימות גונבות משחקנים חדשים ומוכרים אותם. מי צריך את השיקויים האלה במיוחד? גילדות הלוחמות. גילדות הלוחמות, כן, הן משתמשות בזה, הן בין היתר קונים אותם.
אז למה שהם ירצו להיפטר מהם, כן? אני ראיתי את הסירה, זה לא הייתי תשובה, אבל אני רוצה, אני חושב שחשוב להעיר שאחד הדברים שהכי מעצבן אותם בקודם שלנו זה ששימון אין גילדה, הוא לא רוצים להתערב לאף אחד, במקום זה מוכיח אותו לעשות את זה. נכון, אם כי בנקודה שספציפית היה את הישיבה הזאת כבר היה לו גילדה, אמנם 13, אבל הוא הקים גילדה כדי שהוא יוכל להיות בישיבה, אבל... אוקיי, בואו פשוט נראה את זה, כן? אנחנו נראה עכשיו את הסצנה מהסדרה של מה בדיוק התוכנית של שירוי ואיך הוא מתכוון לפתור את הבעיות שראינו קודם. בוקר סנצ'יצה, סוסקינו מומאצ'יני הקימשת. סוסקינוני? そこではあるギルドがノンプレイヤーキャラや他のプレイヤーたちを脅し町を支配しようとしていました先ほどの話で言えばこれだって違法ではありません衛兵に攻撃されませんからしかし本当にそれでいいのでしょうか法ってそういうものなんですかシロエ様は無法地帯であるこの世界で自分たちを律するルールを作る必要があると説こうとしている皆さんも揺れてるようですにゃ何らかのルール作りが必要だと思うものそのような合意形成は無理だと思うものしかし仮に円卓会議とやらの存在も認めない勢力が現れたらどうしますよ会議の方針に逆らう勢力です戦います戦うどうやって秋葉の町から追放します解散させることも当然視野に入れます追放って言ってもこの世界じゃ相手の命を奪うこともできないんですよどの道俺たちみたいな戦闘系ギルドの助けがなきゃできねえ話だよなここにいるみたいな大きなギルドが会議なんざ知ったことか法なんざ関係ねえなんて言い出せたそりゃ戦争だ大手ギルドが暴走した場合それを止める手段はありませんねやはり現実味が薄いと言わざるを得ないのではないでしょうかその会議を成立させる意味はあると考えますしかしそれはある種のポーズであり実際的な拘束力を発揮すると本日今から4時間ほど前ですが僕はこのギルド会館というゾーンを購入しました今モンスターさすがבוא נדבר רגע על מה שקרה שם למה הם כולם מזועזעים ממה שכרגע שירו עשה שירוי קנה את בניין הגילדות, אוקיי? בניין הגילדות, דיברנו עליו טיפה קודם, אמרנו זה בניין שכל גילדה מקבלת שם איזשהו חדר, אבל יש לו עוד כמה תפקידים מאוד חשובים, כן? תפקיד אחד מאוד מאוד חשוב של בניין הגילדות, הבנק, כן? כל שחקן, יש עליו את הכסף שלו, אם הוא מחזיק את הכסף שלו בזמן שהורגים אותו או משהו כזה, יכולים לגנוב לו, הוא מאבד את הכסף, לכן צריך לשים את הכסף בבנק, ושירוי יכול למנוע גישה לבנק. חוץ מזה, הוא גם יכול למנוע גישה, בעניין הגילדות גם משמש להרשמה וליציאה מגילדות. גם את זה הוא יכול למנוע משחקנים לעשות. הוא בעצם סוחט אותם, כן. אבל, תחשבו על הבעיה, למה האנשים בגילדות אחרות מראש אמרו, עזוב, אין לך סיכוי לעשות ממשלה? אין לך כוח, מה כבר תעשה לשחקנים? איך אתה יכול לאיים עליהם, כן? אתה מקסימום יכול לנסות אולי להרוג אותם, אבל הם עברו לדחייה. אתה יכול רק אולי לבקש עזרה מהגילדות הלוחמות, כי אתה בעצמך לא יכול לעשות כלום, ואם הם ישתוללו אז המלחמה, ומה תעשה? והנה הוא בא ואומר, אוקיי, זה לא נכון, יש לנו כוח. אני יכול עכשיו לגרש אנשים מהבניין גילדות ולמנוע מהם גישה לבנק. מה אתם תעשו בלי גישה לבנק? זה די חשוב במשחק גישה לבנק, כמו שדיברנו, וזה די חשוב גם גישה לבניין הגילדות. עכשיו, יותר מזה, השחקנים שראינו קודם, אלה שניצלו את בניין הגילדות, בין היתר כדי לסחוט שחקנים חדשים, מה הוא יכול לעשות להם עכשיו? כן, הוא פשוט עושה להם, שם אותם בבלקליסט, הם לא יכולים להיכנס יותר לבניין.
הוא יכול גם לכלוא אותם בתוך הבניין, ואז הם חייבים להתאבד כדי לצאת. אוקיי, פה אני בערך אעצור מהספוילרים, הגענו בערך לספוילרים עד פרק 7 או 8, משהו כזה. אז אני מאוד ממליץ על לוג הורייזן, כי היו פה הרבה שהצמדתם שלא ראיתם את זה. אז בין היתר הסדרה הזאת מעניינת לא רק מהנושאים שראינו, ניתן ככה קצת טיזרים לעוד נושאים מעניינים שהיא מדברת עליהם. NPCs, כן, שימו לב, הוא הדגיש מאוד את העניין הזה שהוא הלך לעיר אחרת, ראה איך מתעללים ב-NPCs, ואיך הוא רוצה גם שיהיו חוקים לגבי היחס ל-NPCs. במשחק הזה, בגלל ש-NPCs מתנהגים כמו אנשים אמיתיים, אז מה זה אומר על היחס שלהם מול השחקנים, כן? האם יכול להיות מצב שבו NPCs ירצו להילחם בשחקנים? טוב, בואו נעצור על לוג הורייזן. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, יש עוד דבר קטן שאני אגיד לפני שנעצור ונדבר טיפה על שאלות. יש לכנס אפליקציה. ומי פה, מי אוהב את האפליקציה? אוקיי, לא כולכם הצבעתם, רק שתדעו שבאפליקציה יש אופציה לשלוח פידבק. אז אם תסתכלו, יש בתוכניה QR, ואתם יכולים לסרוק אותו, או שאתם יכולים לחפש את האפליקציה בפלייסטור ולהוריד. אז אם אהבתם את ההרצאה, תשלחו פידבק.